חברים, כאן נביא בעוד סרטון שלי, והיום אני הולך לשחק ברול סטארס. קדימה, בואו נתחיל. מה? אז אני אבחר משהו אחר. כמה חיה סולו. יאללה, איי. מה הפסדתי על ההתחלה? טוב, משחק חדש. יאללה. מתחילים חדש. תרשמו לערוץ, זה שווה לכם. יאללה, מתחילים. לא, בואי נע. לא, באמת, למה אני מפריע לך? עכשיו, אני אומר לכם, אני הולך לנצח בגדול. אם הוא לא ינצח, הוא יצלם אותי ואני ישחק. נכון? אני אקרא אותם. נכון אבי? אם אתה תפסיד עכשיו? אבל אני אקרא אותם. אני אחנוק אותם. איך בדיוק? תגיע אליהם הביתה. אני בורח. אמרתי שאני מנצח, אז אני בורח. תקדיש. יש כאן הרבה תיבות. תודה. אז תפרק אותם. בוא. ממש. קח, תצלם. אח שלי עושה עכשיו. יש לך מזל שזה 0 גביעים הורידו לי. צלם טוב, אני גם מצלם אותך טוב. סתם אח שלי הקטן, תתעלמו. אומייגאד, כמה הוא מוריד. מפחיד. נפסל. עוד פעם, די. טוב, משחק חדש. פלוס 5 גביעים, יש. משחק חדש. אתה הורדתי ל-12 גביעים, אז צריך לחזור ל-12 גביעים. אם אנחנו מגיעים ל-15,200 גביעים, כי הייתי על 15,191 גביעים, לא אני, לוי, אח שלי, שהערוץ שלו, אז, נו, אנחנו נזה, תירשמו לערוץ. הוא הוריד לי 12 גביעים. זה שווה לכם. אימא'לה, יש! אני צלף. זרוק אותו. זה לסיכוי מולו. שיט. חייב שיטה מאלוף העולם. אמא! סום ממני! זוז, קקי בן קקי! משחק אחרון, אם הוא מפעיל למשחק הזה, אני משחק. יש! חזרנו ל-15,191. אם אני מנצח את זה מקום שני או ראשון, אנחנו מגיעים ל-15,200. ואם הוא מפסיד, אני מחליף אותו. יאללה. לא, מקום שני זה אבי 8 גביעים. אז אנחנו נהיה על 15,199, נראה לי. כן.
אוקיי. זה ראשון קל מפרקים. טבח. נו! למה יוצא לי עקום? אוקיי, פעם שם הגרועה. הגרועה! מעצבנת! השמנה הזאת. שמנה! פירקנו אותה. חיסלנו את השמנה. פירקנו אותה לחתר. חיסלנו את גברת שווארמה. סי! לא. סי! יש. צלף. לא! מה? עכשיו תורי. לא, משחק אחרון. זוז. חבר'ה, משחק אחרון. אנחנו על 6 דקות סרטון. יפה. קול. הסרטון הראשון שלי. רק שתדעו. מגניב. לא אמרת להם את זה בתחילת הסרטון. שכחתי. טוב, יאללה, ממשיכים. ימלא! מה אתה רוצה ממני? אני מסכן! ימלא, מה זה? טיל מהאיראנים. אל פרימה! מה זה כל העולם המשוגע הזה? מתחבאים. מה זה, אתה רואה של פיקוד העורף? ימלא! יאללה, אני משחק עכשיו. אוי, סלם. לא. הורידו לנו 3 גברים. וואו, יאללה. שלם. בם. יאללה, אנחנו מתחילים. עם טבח. יש שם מישהו. זה הדמות החדשה. דמות החדשה מטורפת. נשארו 9 שחקנים. שיט. ביט 8 ביט, לא ביט. יאללה, עוד משחק. ואחר כך אני! כן? כן. אנחנו מתחילים. קדימה. שידה. אני הולך לבקר. 8 דקות סרטון. אשכרה. סרטון ארוך. לגביי. היי, בואנה! שיט, ביאם. נו לעזאזל. עכשיו תורי, צלם. משחק חדש. אם אני מנצח מקום שלישי, אתם שמים לייק. אם אני מקום שלישי, אתם משתפים את הסרטון וכותבים תגובה. אם אני מקום שני, שימו לייק, ואם אני מקום ראשון, תירשמו. שימו מנוי. ותרשמו, כאילו זה אותו דבר. יאללה. אימא'לה! ואם אני מנצח מקום שלישי, שני או ראשון, אז אני אעשה עוד פעם, טוב? גם אם אנחנו לא מצליחים שלישי, שני או ראשון, עדיין תרשמו לערוץ, שימו תגובה, לייק, ותשתפו. למה זה כדאי? טילים האיראנים! בוא נפרק אותו, את השמן הזה. ימלא. שמן. איך נשארו 3 שחקנים? איך? כל כך מהר. עכשיו יש כמוכם. עכשיו אתם משתפים את הסרטון ושמים לייק. קולט מול קולט. האם אתם תשימו מנוי? כואב לי הגרון. זה סתם מרשה לנו הקטן. כן, לא קשור. אמא. אתם שמים? נחלה אמא. יאללה. חבר'ה, אז ביי חבר'ה. נתראה בסרטון הבא.